אנחנו בעצם נכנסנו למלחמה לאמצע לבנון, מהים. אנחנו נלחמנו נגד קומנדו סורי, ושם היה קרב מאוד קשה, התקדמנו מאוד לאט, ובסופו של דבר אני מצאתי את עצמי עם הצוות שלי בעצם ראשון בכוח. אני מסתכל ואני רואה פתאום טנק שהוא יוצא מסמטה, ואז אני יורה, מבצע ירי, והטנק נעצר באמצע הרחוב ומתחיל לקונן אלינו את הקנה שלו. זה משהו כמו 30 מטר מאיתנו, ובעצם ההתמודדות שלי זה עם הטנק, אני נגד הטנק. אז קראתי לארפיג'יסט, קוראים לו אמנון, באמת בחור אמיץ, הסתתרנו שנינו אחרי שלדה. הוא בעצם מנסה לבצע ירי ולא יורה, זאת אומרת הוא לא יורה משום שכנראה שמשהו הפריע לו בירי. ובינתיים אנחנו רואים כבר את הקנה השחור מולנו, כבר רואים את השחור של הקנה, ואז אנחנו מנסים, אני אומר לו אוקיי בוא נעוף משם, ואני רואה שהוא באמת יוצא בריצה מהעמדה שלו, ואז התבצע ירי וככה נפצענו. אתה יודע שאתה בתוך זה, אתה לפעמים קשה מאוד, אבל בראייה לאחור אתה מאוד מבסוט וגאה שעשית את זה בצורה כזאת. החינוך הצבאי והביחד והאחריות והנחישות בעצם להתגבר על האויב מצידה אותך קדימה. ובסופו של דבר אתה נלחם ואתה נמצא בסיטואציות קשות ואתה מתמודד עם זה.